משהו סופר סופר חשוב לגבי תהליכים של דיאטה, חיטוב, עלייה במסה, זה לא משנה מה, שאנשים הרבה פעמים לא מבינים, זאת פירמידת החשיבות. אני גם מדבר על זה הרבה ללקוחות שלנו, מדבר על זה בקורסים שאני מעביר במכללה האקדמית של וינגייט ובסיעים. זה קריטי, פירמידת החשיבות. הפירמידה אומרת משהו נורא נורא בסיסי. הבסיס להכל הוא בעצם הקלוריות. אם נעלה או נרד, הן הקלוריות. רק אחר כך מדובר על אבות המזון, מהן מורכבות הקלוריות, חלבונים, פחמימות ושומנים, רק אחר כך ויטמינים מינרלים, בשלב הבא בכלל זה תזמון ותדירות, ורק בסוף בסוף זה תוספי התזונה. למה זה חשוב הסדר הזה? כי אם יש אדם שאוכל נהדר לפני ואחרי אימון, אבל בסך הכל הבסיס של הפירמידה הוא לא אוכל מספיק קלוריות, לא עשינו בזה שום דבר. אנחנו קודם חייבים לדאוג לכל השלבים. אני אקח תוסף תזונה מסוים שעזור, אמור לסייע לי במשהו, אבל אין לי מספיק קלוריות, אין לי מספיק חלבון ביום שלי, זה לא יעזור. אז תזכרו, פירמידת החשיבות היא קריטית לעבודה ולהצלחה בכל תהליך שתעשו.